הנושא שלנו היום, כפי שאתם רואים בכותרת של הדף, תפילת הנה וזיקתה לראש השנה. נתחיל בגמרא במסכת מגילה, שקובעת את סדרי קריאת התורה במועדים, ובין היתר היא אומרת, בראש השנה, בחודש השביעי, ומפטירין הבן יקיר לי אפרים. העמדה הזאת של קריאת התורה בראש השנה בחודש השביעי, שלא נהוג אצלנו, אין לנו נוהגים לקרוא בחודש השביעי, הכוונה כאן בחודש השביעי של פרשת אמור, לא להתבלבל עם בחודש השביעי של פרשת פנחס, זה בקורבנות המוספים, זה אנחנו כן קוראים. אבל בספר הראשון בקריאת התורה המרכזית של היום, בחודש השביעי של פרשת אמור, והקריאה הזאת מתועדת היטב בכתבי יד ארץ ישראלים, כך נהגו, מדרשים, ארץ ישראלים, שכך היה מנהג קריאת התורה בארץ ישראל. אבל בימינו, כידוע, אין לנו קוראים את הפרשה הזאת, מיד הגמרא תגיד, תתייחס גם למציאות שלנו, ויש אומרים, ואדוני פקד את שרה ומפטירין בחנה, והעידנה דאיקה תריומה, ועכשיו שאנחנו עושים שני ימים, לא ניכנס עכשיו לשאלה הזאת, מה זה עכשיו שעושים שני ימים, כנראה כוונת הסוגיה היא לבבל, שם נהגו יומיים, בארץ ישראל נוהגים יומיים, אבל כנראה זה המנהג יומיים של יומיים בארץ ישראל בראש השנה, הוא כנראה לפי הידוע לנו מנהג מאוחר יותר. זאת אומרת שלפי התיעוד שיש בידינו, משהו הוא בסך הכל צעיר לימים, המנהג של יומיים בארץ ישראל, רק כ-1,000 שנה, לא יותר מזה. כנראה, פחות או יותר, סדר גודל של 1,000 שנה שנוהגים יומיים בארץ ישראל, קודם לכן כנראה שבארץ ישראל נהגו כנראה יום אחד, לפי התיעודים שיש לנו. טוב, על כל פנים, והאינה דאיקת ויומה, יומה קמה כיש אומרים, למחר והאלוהים נישא את אברהם ומפטירין הבן יקים. זה פחות או יותר, לא פחות או יותר, בדיוק המנהג שלנו, שביום הראשון אנחנו קוראים והשם פקד את שרה. על לידת יצחק, וממילא אחר כך אנחנו קוראים בהפטרה, מפטירים בחנה על לידת שמואל, וביום השני אנחנו קוראים באלוקים נישא את אברהם, עקדת יצחק, ומפטירים הבן יקיר לאפרים, גם את ההפטרה הזאת מירמיהו כולנו מכירים. זה שמפטירים בחנה זה דורש תשומת לב מסוימת. למה דווקא להפטיר בחנה? ולא בפרשת וירא, כשאנחנו קוראים בשבת, שבוע שקוראים פרשת וירא, אנחנו גם כן מפטירים הפטרה מסוימת שקשורה לפרשה, וקשורה גם כן ללידה ולהבטחת הנביא על לידה. ושם אנחנו קוראים באישה אחת מן שם בני הלווים, צעקה אל אלישה, ושם עם אלישה, עם האישה השונמית, שהבטיח לה את הבן למועד הזה כעת חיה, וזה פסוקים שמתקשרים קצת יותר הדוק עם פרשת והשם פקד את שרה, ולכן לכאורה היה מתבקש אולי איך שלא נרצה, או שבוירא נפטיר גם כן בחנה, או שגם בראש השנה נפטיר באותה אישה השונמית שזכתה לבן מת בברכת אלישע. ואל תתמהו על החפץ שיש, כולנו מכירים את הפטרת בעלותך, שהיא רוני ושמחי בציון, והיא גם הפטרת שבת חנוכה. זאת אומרת, יכולה להיות הפטרה לשמש בשני אירועים, ומצאנו דברים כאלה, לכן לא צריכים להיבהל מזה. על כל פנים, כאמור, זה שמפטירים דווקא בחנה, כנראה יש לזה איזושהי סיבה מעבר להיותה עוסקת בלידת שמואל, כי על לידת ילד, נקרא לו פלאי כזה, שהוא לא צפוי, יש לנו עוד כמה פרקים כאלה שיכולים היו לשמש למשימה הזאת. הערה אחת ששמענו, בואו נמשיך הלאה. אנחנו מתפללים בראש השנה, לפי מנהגנו, רק בתפילת מוסף. אמנם יש מחלוקת קדומה, האם אותו נוסח שאנחנו מתפללים בתפילת מוסף, ראוי לו שיעבר בכל תפילות היום. זאת שיטת בעל המאור, לא נעריך בה כרגע. אבל לפחות תפילת מוסף, המנהג שלנו הוא להתפלל תפילה שיש בה
כידוע, מעבר למלכויות הרגילות, יש בה גם מלכויות, זיכרונות ושופרות. כדי להבין את הדברים בצורה פשוטה, נשים לב היטב שבכל תפילות הימים המקודשים, יש לנו בתפילה שבע ברכות. כל תפילות הימים המקודשים יש בהן שבע ברכות. שלוש ברכות ראשונות, אבות גבורות קדושת השם, שלוש ברכות אחרונות, הודעה עבודה וברכת השלום או ברכת כהנים בלשון חז"ל, שזה ליישם לך שלום, לא נאריך בזה כרגע גם כן, אז יש לנו שלוש ראשונות ושלוש אחרונות. בתווך הברכה המרכזית היא ברכת קדושת היום, והיא נכונה לכל המועדים, לכל השבתות, מועדים, כל הימים המקודשים, יש ברכה שביעית שהיא ברכת קדושת היום, מקדש השבת, מקדש סלד הזמנים, מקדש סלד יום הזיכרון, לא משנה כרגע, כל יום קדוש, יש לו הברכה המרכזית, היא ברכת קדושת היום. והנה, בתפילת מוסף של ראש השנה, אנחנו אמורים להוסיף עוד שלושה נושאים לתוך תפילת מוסף, בנוסף לכל ה... שבעת הדברים האלה שדיברנו קודם, שלוש ראשונות, שלוש אחרונות, וברכת קדושת היום, אנחנו אמורים להוסיף עוד שלושה נושאים, שהם מלכויות, זיכרונות ושלומות, וכמובן הדבר היה מבקש שנגיע בסך הכל ל-10 ברכות בתפילת מוסף של ראש השנה, כן? גם מספר יפה, גם מספר עגול, גם מספר מתבקש. אבל חז"ל לא הלכו בדרך הזאת, וקבעו כידוע רק 9 ברכות בתפילת מוסף של ראש השנה. למה? לא כל כך ברור, תכף נראה למה, אבל זה מה שקבעו חז"ל. דבר שכמובן עורר בעיה. ברגע שאתה מכניס, צריך להכניס 10 נושאים לתוך 9 ברכות, אתה חייב למזג 2 נושאים לתוך ברכה אחת. השאלה איך אתה עושה את זה, כן? ועל כן נחלקו התנאים בעניין הזה במסכת ראש השנה, בקטע מספר 2 בדף שלפניכם. סדר ברכות אומר אבות וגבורות וקדושת השם, וחולל מלכויות עמהן ואינו תוקע, קדושת היום ותוקע, זיכרונות ותוקע, שופרות ותוקע. ואומר עבודה עבודה וברכת כהנים. דברי רבי יוחנן בן נור, אמר לו רבי עקיבא, אם אינו תוקע למלכויות, למה הוא מזכיר? אלא אומר אבות וגבורות קדושת השם, וחולל מלכויות עם קדושת היום ותוקע, זיכרונות ותוקע, שופרות ותוקע. ואומר עבודה והודעה וברכת כהנים. אם כך, מה שנחלקו רבי יוחנן בן נורי ורבי עקיבא, זה לא נוכל היום, אולי, אני לא מאמין שנוכל היום לעסוק בשאלה למה דווקא ברכת מלכויות היא החוליה החלשה שעליה רבים איפה להכניס אותה, איפה לשלב אותה, הם צריכים להטמיע אותה בתוך ברכות אחרות, אבל זאת המציאות כרגע, נקבל את זה כנתון. איך אומרים בדרך כלל, עוד חזון למועד, בהזדמנות אחרת נעסוק בשאלה הזאת. יש לה תשובות מעניינות, אבל לא נוכל היום לעסוק בשאלה הזאת. על כל פנים, ברכת מלכויות, נחלקו בה רבי יוחנן בן נורי, אם לספח אותה לתוך ברכת קדושת השם, דהיינו לתוך ברכת אתה הקדוש, להכניס שם את המלכויות, ואו להכניס את ברכת מלכויות לתוך ברכת קדושת היום כשיטת רבי עקיבא, שהיא השיטה שנהוגה אצלנו להערכה שאנחנו מצרפים את ברכת מלכויות עם ברכת קדושת היום, וכך יוצאים 9 ברכות. כמובן כל הוויכוח הזה בין רבי יוחנן בן נורי לרבי עקיבא הוא תולדה של מישהו שהלך וקבע שיהיו רק 9 ברכות. אם היו קובעים, כמו שאני חושב שהיה אולי ראוי יותר לקבוע 10 ברכות, אז היה שלום, לא היה פיקוח, לא היה בית כנסת של רבי יוחנן בן נורי, בית כנסת של רבי עקיבא, ורבותיי, היו בתי כנסת כאלה, ויש לנו תיעודים כאלה ברורים ממנהגים וממחזורים, מסידורים, לא סידורים כתובים, באותם ימים לא כתבו תפילות, כותבי תפילות כשורפי ברכות, כותבי תפילות כשורפי תורה, אומרת הגמרא, כן? לכן לא כתבו שם, תודה. ולכן אבל יש לנו תיעודים ברורים שהיו בעצם קהילות שונות שבהן היו בתי כנסת שהתפללו כשיטת רבי יוחנן בן נורי, בית כנסת שהתפללו כשיטת רבי עקיבא. הדברים האלה שימשו בפועל בבתי הכנסת. כמובן את כל זה אפשר היה לחסוך אילו היו קובעים 10 ברכות, לא היה מקום למחלוקת, וכמובן הדברים היו פשוטים. ובכל זאת קבע מי שקבע, ואנחנו יודעים מי קבע, אנשי כנסת הגדולה, קבעו שתפילת מוסף של ראש השנה תכלול רק 9 ברכות. ואכן הגמרא
גם הבבלי, גם בירושלמי, דנה בשאלה הזאת, הוא מנסה לברר מאיפה צמחו לנו התשע האלה. בואו נראה את התשובות ששני התלמודים משיבים לנו. במספר 3 בדף, ברכות דף כ"ט, נאמר, הלי תשע בראש השנה כנגד מי? אותן 9 ברכות שבתפילת ראש השנה כנגד מי? למה קראו אותן 9 ברכות? אמר רבי יצחק דמין קרטיגנין, כנגד 9 אזכרות שאמרה חנה בתפילתה. דאמר מר, בראש השנה נפקדה שרה רחל כהנה. אם כן, הגמרא בברכות בבבלי אומרת שאותן 9 ברכות נקבעו כנגד 9 פעמים שם השם, י' כ' כן, שם השם, שאמרה חנה בתפילתה. בתפילת חנה, הכוונה כאן לאותו חלק בתפילת חנה שבאה בעקבות לידת בנה. אני מזכיר לכולנו, הפטרת חנה שאנחנו מכירים, מתחילים משמואל א' פרק א', כן? ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים, כן? מתחילים שם. ואת כל הפרק של התפילה, של העקרות, עם כל התיאור של הסדר של חנה, ואחר כך בסוף הפרק היא שוחה שבנה נולד, ואז ותתפלל חנה ותאמר עלה צלבי בהשם. באותם 10 פסוקים, וואו, תזכרו, 10 פסוקים, ותתפלל חנה, אותם 10 פסוקים, מי ותתפלל חנה עד ירם קרן משיחו, 10 פסוקים, עם 9 אזכרות, הנה כבר מתחילים לקבל משהו, 10 נושאים עם 9 ברכות, כן? אז יש שם, באותם פסוקים של מי ותתפלל חנה, יש 9 פעמים שם השם, באותם 10 הפסוקים. תבדקו את זה, אני בדקתי, זה כך. טוב, אז חנה אמרה 9 אזכרות, מה זה קשור לתפילת מוסר 3 שנה? נחמד. יש זיקה. מה אומרת הגמרא, מה הזיקה? דאמר מר, בראש השנה נפקדה שרה, רחל וחנה. כיוון ש... 3 נשים עקרות נפקדו בראש השנה, שרה, רחל וחנה, ככה על פי מסורת חז"ל, שהפקידה שלהם הייתה בראש השנה, ממילא חנה קשורה לראש השנה, היא גם כן נפקדה בראש השנה. הקושי הוא כמובן, יש לנו גם שרה, גם רחל, אבל טוב, כיוון שחנה היא היחידה מתקופת הנביאים, שרה ורחל הם מתקופת התורה, ואני צריך להפטיר. אבל כאן אנחנו מדברים על תפילת מוסר. לגבי ההפטרה שבחרו בחנה, יכול להיות שכיוון שנפקדה בראש השנה, אז בחרו בהפטרת חנה. אבל אנחנו מדברים על תפילת מוסר, מה הקשר לזה שחנה נפקדה בראש השנה, למה לקבוע את מספר הברכות על פי מספר ההזכרות שהיא אמרה בתפילתה. זה נראה קצת יותר מדי מלאכותי, הזיקה הזו. וטוב, נראה מה לעשות עם זה. אבל בינתיים זה מה שהסוגיה אומרת. בתלמוד הירושלמי, גם כן יש לנו אותו סיפור בדיוק, עם זיקה אחרת לראש השנה. 9 לראש השנה מניין, אמר רבי אבא קרטיגניה, כנגד 9 אזכרות שכתוב בפרשת חנה. וכתיב בסופה, השם ידין אפסי ארץ. כיוון שבסוף תפילת חנה, הפסוק האחרון אומר, השם ידין אפסי ארץ, וזה מזכיר את יום הדין, וראש השנה הוא יום הדין, לכן הפסוקים האלה של תפילת חנה מתאימים, ובגלל ששם כתוב המילה דין, בסוף זה בכל הפטרת חנה כתובה המילה דין, שם בסוף הפרק, אז זה מספיק, זה מצדיק ליצור את הזיקה לתפילת חנה. וכמובן, אם מחפשים פרק שעוסק בדין, האמינו לי שכל אחד מכם יוכל, ואנחנו, אני מודיע לכולם, לכל אחד מאיתנו, שאל יחשוב איש את עצמו מוכשר יותר מחז"ל כדי לקבוע את הדבר הזה. אבל אני עדיין נותן לכם את הקרדיט הזה, כל אחד מכם יכול היה לבחור פרק של דין טוב יותר, מוצלח יותר, מאשר הפרק הזה של תפילת חנה. לא, אפשר לומר ככה, לפי, כולנו מכירים פחות או יותר את הפרק הזה, לא מפרקי הדין המרכזיים בנביאים. בואו נגיד, אני מקווה שכולכם זוכרים את ההפטרה של שבת הגדול, בעבד השם מנחת יהודה וירושלים, זה פרק של דין יום השם הגדול והנורא, זה פרק של דין משמעותי. זאת אומרת, אם אני כבר מחפש זיקה ליום דין, אז יש לי פרקים יותר בולטים לעניין הזה מאשר איזה אזכור אקראי של מילה אחת בתוך כל הפרק הזה. אשר על כן, לכאורה, כפי שאתם רואים, גם ההסבר הבבלי וגם ההסבר הירושלמי לטובת ההזכרות שאמרה חנה בתפילתה
בזיקתם לראש השנה, הם נראים לי כרגע, ואני אומר את זה בזהירות, קחו את זה בזהירות, ואני אוסיף את המילה לכאורה, כדי שנהיה עוד יותר זהירים, נראים קצת חלשים. אני כבר, לטובת אלה שמרגישים לא נוח, אז אני אגיד כבר את המשפט הבא. חז"ל, לדעתי, מתכוונים פה רק לרמוז לנו על צורך להעמיק בעניין, והם רק נותנים לנו איזה סממנים חיצוניים לעניין, אבל בדרך כלל כשיש סממנים חיצוניים, אם נכנסים פנימה, מגלים אוצרות. וזה מה שאנחנו מבקשים לנסות לעשות היום, להיכנס פנימה, לחדור פנימה, ולנסות לגלות כמה אוצרות בעניין. טוב, זהו, עד כאן הרקע של הדברים. בקיצור, חז"ל אומרים לנו שיש לנו 9 ברכות בתפילת מוסף של ראש השנה, מפני 9 אזכרות שאמרה חנה בתפילתה, ואנחנו כמובן באופן בסיסי מתקשים להבין מה הקשר בין שני הדברים האלה, למה מספר ההזכרות של חנה אמור להכתיב לי את מספר הברכות בתפילת ראש השנה. ובכן, כדי להבין את הדברים, אין ברירה, אלא צריך ללמוד את תפילת חנה. אם נלמד את תפילת חנה, נראה מה יש בה, אולי אחרי שנלמד מה יש בה, נגלה כל מיני דברים מעניינים. לפני שאני נכנס ללמוד את התפילה, נגיד, אולי, יודעים מה, בואו, אנחנו נעשה מבצע. נקרא את הפסוקים של תפילת חנה, אותם פסוקים מרכזיים, כדי לקבל את הרושם הראשוני מן הפסוקים, ואחרי שנקרא אותם, קצת נתחיל לחפור בעניין. היא נמצאת לפניכם במספר 5, התפילה הזאת, ותתפלל חנה ותאמר, עלה צדיקי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויביי, כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כאדוני, כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. אל תרבו תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני, ולא נתקנו עלילות. קשת גיבורים חטים, ונכשלים אז אהו חי. שבעים בלחם נסכם, ורעבים חדלו. עד עקרה ילדה שבעה ורבת בנים אומללה. אדוני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, אדוני מוריד שמה שיר, משפיל אף מרומם. מקים ומאפר דן, משפות ירם אביון, נושים ונדיבים, וכיסא כבוד ינחילם. כי לאדוני מצוקי ארץ וישת עליהם תדל. רגלי חסידה לשמור, ושעים בחושך ידמנו, כי לא בכוח יתפרש. אדוני יחנתו מריבם, עליו בשמיים ירעם, אדוני ידין עשה ארץ, וייתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו. אלה הדברים, אלה הפסוקים שאמרה חנה באותה תפילה נפלאה שלה. אם כך, וכשאנחנו מבקשים להבין את התפילה הזאת, ולנסות להבין מה בעצם יש לנו כאן, אני מבקש תחילה לשים לב לנקודה אחת שמציקה לי. במילה אחת, אם אני רוצה לסכם את הדברים האלה של חנה במילה אחת, מה היא בעצם מבקשת לומר כאן, בתפילה הזאת? נדמה לי, טוב, אין לנו זמן כרגע להשתעשע באופציות שונות שאתם תעלו, אז אני אעלה את האופציה המרכזית שנראית לי, ונראה לי שהמהלך הפשוט ביותר שנראה פשוט, שבעצם חנה מבקשת להודות לקדוש ברוך הוא על אותה ישועה שהוא פקד אותה, עלץ לי בהשם, רמה קרני בהשם, רחב פי על אויביי, שמחתי בישועתך, היא זכתה, והיא מדברת שם, מתארת את גודל מפעליו של הקדוש ברוך הוא, בין היתר היא מזכירה תוך כדי הדברים, עקרה, ילדה שבעה, רבת בנים אומללה, מה שנאפשר לחז"ל להגיד ששמואל לא היה בנה היחיד של חנה במדרשים. על כל פנים, יש לנו כאן איזה מין דברי שירה ושבח לקדוש ברוך הוא. ואם כך, אז יש לי קושי גדול. פרקי שירה בתנ״ך יש לנו לא מעט. אנחנו מכירים את אז ישיר משה ובני ישראל, את השירה הזאת להשם. אנחנו מכירים את ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור. כן? כשרוצים לשיר ולהודות ולשבח, יש. הפסקה הפותחת או הביטוי הפותח הוא, או שאומרים דברי השירה, וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו ומיד שאול וכולי. זאת אומרת, אנחנו מוצאים שכשאדם אומר דברי שירה, אדם או אישה אומרים דברי שירה, כן, אז הפתיחה היא בדברי שירה.
ואת הייתי מצפה שהפרק שלנו יפתח במילים ותשר חנה, כן? ותאמר, עלה הצליבי באשר, וכו'. ותשבח חנה, לא יודע, תמצאו ביטוי, אבל ותתפלל הוא ביטוי כל כך לכאורה לא במקום, כן? שזה אומר דורשן. וזה מעורר את תשומת ליבי לכך שאם הכותרת היא ותתפלל חנה, אז אני צריך לחפש את התפילה בתוך דבריה. וכשאני מחפש את התפילה, אני גם מוצא אותה. והיא נמצאת בפסוק האחרון בלבד, רק בפסוק האחרון. והיא אומרת שם בפסוק האחרון, אדוני, יחדתו מריביו. יחדתו מריביו, צריך להסביר, היא רוצה שאלה שאויבה של הקדוש ברוך הוא, שהם אלה שמציקים לעם ישראל, כן? כל מי שמציק לישראל, מציק בעצם, עליך בלי תכרותו, כן? וידע, כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות מלכים ומלחמותיהם, וידע שעל ייחוד השם עושה מלחמה. כל מלחמה של האויבים נגד ישראל, זה נגד מה שישראל מייצגים בעולם. אז היא אומרת, השם יחדתו מריביו. אותם אלה שמריבים נגד עמך, הם בעצם מריבים נגדך. לכן היא מבקשת שיחדתו, ישבו אותם, כל אותם שיוצאים נגדך. יחדתו מריביו. עליו בשמיים הראם, הראם עליהם מן שמיים. כן, באש ומרה ומופרית ואש מתלקחת, עוד כל מיני דברים שהיא מזמינה שהקדוש ברוך הוא יעשה לאויבים. השם ידין נפשי ארץ, ייתן עוז למלכו וירם קרן לשמו. זה תפילתה של חנה, שמה שהיא מבקשת שיקרה. והעובדה שמדובר שהכותרת שהיא נותנת, הרי יש לנו אם כך, לפי דברינו, יש פה שני מוקדים בתפילת חנה. מוקד אחד הוא רמה קרני, רחב פי, שמחתי משועתך מצד אחד, ומוקד שני, בוא נגיד, ייתן עוז למלכו, ירם קרן למשיחו, כן? ומשני המוקדים האלה, אני כשלעצמי, לו אני חנה, אל תדאגו אני לא, אבל לו הייתי חנה, אז אני הייתי שם את הפוקוס על הדברים הראשונים, כן? שגם בפועל היא פותחת בהם. אבל מה לעשות? היא בוחרת לתת את הכותרת לדבריה דווקא על פי פסוק הסיום, לא על פי פסוק ההתחלה. דהיינו אומרת, ותתפלל חנה, מה שמוביל ואומר לנו, דעו לכם, אל תחפשו את הפוקוס בפסוק הראשון, כן? סיל, שפיל לספר תקרא, לך לסוף הפסוקים, לך לסוף, שם תמצא את הנקודה המרכזית. אבל כדי להבין מה מרכזי כל כך בפסוק האחרון, אז אנחנו צריכים קצת להתבונן בחנה האישה הזאת, לנסות להבין, קצת להכיר אותה. וכדי להכיר אותה, אנחנו נלמד קצת את ההיסטוריה שלה. מתי היא חיה? זה אנחנו יודעים בתקופת השופטים. כנראה גם בסוף תקופת השופטים. שהרי בנה שמואל הוא זה שיתחיל את תקופת המלוכה. דהיינו אנחנו נמצאים בסוף תקופת השופטים. תקופת השופטים, לפי המידע שבידינו, גם יש ראיות בתוך הפסוקים, היא נמשכה בערך 360, 380, 400 שנה, סדר גודל כזה. בסדר? אנחנו נמצאים בשלהי התקופה של תקופת השופטים. תקופת השופטים, בגדול, כפי שאנחנו מכירים אותה מספר שופטים, לא התקופה ההיסטורית הכי מלבבת בהיסטוריה הלאומית שלנו. כן? ואם ניקח שלושה פרמטרים שדרכם נבחן את העניין, אז נגלה שהפסוקים מתייחסים לשלושת הפרמטרים האלה בנוגע לתקופת השופטים ביחס מאוד מאוד מורכב. ונתחיל. קודם כל, יש שלושה עמודי שלטון, שלושה עמודי הנהגה, כפי שמופיעים גם בפרשת שופטים, בתורה, מופיעים גם. והשלושת עמודי ההנהגה הם מלך, כהן ונביא. ואם נבחן את שלושת ערוצי השלטון האלה, בנוגע למלכות לא צריך להתאמץ הרבה באשר לתקופת השופטים, כולנו מכירים את הפסוק, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. וזה כמובן אומר לנו משהו על הדבר הזה, שאם אין מלכות, אם אין שלטון מרכזי, ויש שלטון שבטי כפי שהוא התקיים, ומזמין את כל הצרות שהתקיימו פחות או יותר במהלך תקופת השופטים. זה מבחינת המלכות. אם אנחנו באים אל הכהונה,
אז אנחנו נמצאים עכשיו בימיה של חנה, בשלהי משכן שילה. ועוד מעט, עוד זמן קצר, משכן שילה יחרב, כן? במלחמה הוא יחרב, ארון השם יפול לשבי, ואלי ושני בניו ימותו במלחמה. וזה אומר לנו משהו על הכהונה. חז"ל אומרים על חופני ופנחס, אשר השכיבו את הנשים, לא משנה, שכבו או לא שכבו, בין אם ישבו את קניהם ולא שם ולא נתנו להם לשוב את בעליהם, כי אם לא הקריבו להם את קורבני היולדות שאפשרו להם לחזור הביתה, זה לא משנה כרגע כך או כך, אבל כאמור, גם הכהונה לא בתפקוד נורמטיבי, וזה מה שמזמין וגורם כנראה, אנחנו לא רגילים לציין את זה כל כך משמעותי בלוח השנה שלנו, ותזכרו שחורבן שילה, שווה ערך פחות או יותר, חורבן בית מקדש ראשון, חורבן בית שני, שאלה נמצאים עמוק עמוק בתודעה היהודית עד היום, כן? אבל חורבן שילה קצת לא נמצא בתודעה, אבל הוא אירוע מאוד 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 משמעותי. אז זה כהונה, מה קוראים נבואה? אז כולנו מכירים את הפסוקים שם עם שמואל, שהוא נמצא שם, מתחיל בלילה באלוקים, מדבר איתו בלילה, הוא לא יודע בדיוק מה קורה וכולי, פעם ראשונה, שנייה. אבל בואו נשתמש בלשון הכתוב, בימים ההם, גם כאן הפסוקים משתמשים בעצמם בביטוי ברור, בימים ההם אין חזון נפרץ. גם הנבואה לא נמצאת במיטבה, כמובן כיוון שהנבואה היא ביטוי לרמתו הרוחנית של העם, וכשהרמה הרוחנית של העם לא משביעת רצון, אז גם הקדוש ברוך הוא ונוכחותו ומעורבותו לא במיטבה. אם כן, בשלושת הפרמטרים האלה אנחנו נמצאים בעצם בתקופה מאוד מאוד מורכבת. אין מלכות, כהונה במצב חלש ולקוי, אותו דבר עם נבואה. והנה, בתוך התקופה הזאת, חיה האישה המיוחדת הזאת שקוראים לה חנה, היא יקרה, יש לה בעיה אישית, פרטית, והשאיפה והתשוקה לאימהות, כולנו יודעים שהיא תשוקה ורצון מאוד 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 חזקים, ואך טבעי שהיא זועקת כמו שאנחנו רואים, ומצבה האישי לא קל, כי יש לה עוד צרה בתוך הבית שדואגת גם להציס ולהכאיב עוד יותר, וכעסת הצרתה גם כעס בעבור הרעימה ועוד כהנה וכהנה, ולכן אך מתבקש שהיא מרת נפש ומבקשת את ישועתה. אבל כשמבקשים ישועה בתקופה שבה העסק, כל המצב הלאומי שקט וטוב ויפה, בסדר, יש לה בעיה פרטית, היא מבקשת מהקדוש ברוך הוא, מטריחה את הקדוש ברוך הוא, כדי שיסתכל על הכרותה האישית. אבל אם אנחנו מדברים כאן על תקופה כל כך מורכבת מבחינה ציבורית ולאומית, כמו שהדגשנו, זה קצת שם בפוקוס טיפה שומע את בקשתה של חנה, לכאורה, אם היא בתקופה כל כך קשה, כן? היא מתמקדת באיזו בעיה אישית, קשה ככל שתהיה, בכל זאת, כשיש משבר לאומי, אז לא מצפים לאנשים הפרטיים להרגיע את השאלות הפרטיות שלהם עד להטבת המצב. אבל כולנו יודעים שחנה היא לא בדיוק התמקדה בישועתה האישית הפרטית. כיוון שהיא מבטיחה ואומרת, כן? שאם הקדוש ברוך הוא יראה תראה בעוני אמתך ונתת לאמתך זה לאנשים, אז היא מבטיחה. וישלטיעו לה שם כל הימים. היא רוצה שהבן שלה יהפוך להיות אישיות ציבורית. היא לא רוצה את הבן הזה כדי שהיא תוכל ככה לחבוק בן ולהשאיר אותו על ידה, כדי שיהיה לה, בלשון הגמרא, חוטרה למעלה, שיהיה לה איזה משהו, זה משענת להישען עליה. היא לא בזה בדיוק מה שהיא רוצה. היא רוצה משהו הרבה יותר משמעותי משמואל. כל הימים אשר הוא חי, הוא שאול להשם. ואכן היא עושה את זה. ברגע שהוא נולד, הוא ויגדל הילד, ויגמל,
והיא שולחת אותו אל שילה, להיות בבית השם. לקחת על עצמו את המשימה הלאומית. וגם בתפילתה כאן אנחנו רואים שבצד בקשתה לישועה האישית שלה, אותו בן שהיא זכתה לו, ובצד הודעתה על אותו בן, רבה קרני, רחב פי, שמחתי בישועתך. הרי בסוף דבריה היא אומרת, הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא, ומה היא מבקשת? ייתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. היא מתפללת גם על ישועה לאומית. היא לא מסתפקת, היא לא מתבוננת ולא מתבודדת רק בבעיותיה האישיות. המבט שלה הוא מבט רחב, מבט גם לשאלות הלאומיות הגדולות של מלכות ישראל. כי יטיבה לראות ששורש הבעיה נמצא בהנהגה. בימים ההם אין מלך בישראל, וכשאין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, ואם רוצים הנהגה משמעותית, צריכים הנהגה ריכוזית שהיא הנהגה של מלכות. והיא מבקשת, תיתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. עכשיו אני רוצה שנראה כמה נעים, כמה יפים דברי חז"ל, בעומק ראייתם, שכפי שראינו כרגע מתוך הפסוקים, בפשוטם של כתובים, אנחנו רואים שחנה שמה לנגד עיניה בעצם שני נושאים מרכזיים. א', ישועתה האישית, ב', ישועתה, ישועתו הלאומית של כנסת ישראל, של עם ישראל, ובין שניהם ראינו גם שהפוקוס הוא דווקא על הישועה הלאומית, כי הכותרת של דבריה זה ותתפלל ולא בתשה. כן? מה ששם לנו את הפוקוס לכיוון התפילה שניתן עוז מלכו וירם קרן משיחו. אם כך, אם זה הפוקוס, אם זה הכיוון, בואו תראו מה עשו חז"ל בפעולה נפלאה שלהם, פעולה פרשנית לכאורה שלהם, אבל בעומק ראייתם הם כבר ראו בתוך הבקשה שלה, לא בפרק הזה, פרק ב' שאנחנו עסוקים בו עכשיו, בפרק א', בתפילת חנה שקדמה ללידת בנה. שם חז"ל כבר עמדו על ביטוי קשה בתוך דבריה של חנה, ובאחד הפירושים שהם מציעים, הוא כל כך עמוק שמחבר את שני הנושאים שדיברנו עליהם הרגע. ואני רוצה להסביר. חנה שם אומרת, ונתת לעמתך זרע אנשים. איזה מין ביטוי הוא זרע אנשים? ונתת לעמתך בן, ונתת לעמתך בת, ונתת לעמתך זרע. כל ביטוי, זרע אנשים, מין ביטוי כלאיים כזה שקשה להבין מה כוונתו. ואכן בחז"ל יש כמה וכמה פירושים מעניינים, בואו נראה אותם, נציץ עליהם בזריזות, נתעכב על אחד מהם במספר 6 בדף שלפניכם. ונתת לעמתך זרע אנשים. מהי זרע אנשים? אמר רב, גברא בגוברין, בעברית גדר שבגברים. זאת אומרת, היא כבר רוצה זרע, היא רוצה זה, שיהיה הטוב ביותר, כן? לא איזה מין ילד כזה מסכן וזה, אלא אם כבר, הטוב שבטובים, גבר שבגברים, בירוש אחד, מעניין. נדלק לרגע לדברי שמואל ונלך ורבנן אמרי בסוף השורה הבאה, זרע אנשים, זרע שמובלע בין אנשים. כי את הרב דימי אמר, לא ארוך ולא גוץ, לא קטן ולא אילם, לא צחור ולא גיחור, לא חכם ולא טיפש. בקיצור, לפי התפיסה הזאת, מה זה זרע אנשים? זרע שמשתלב בתוך האנשים. בלשונה של השונמית, בתוך עמי אנוכי יושב. לא מישהו שבולט, לא חכם מדי, לא טיפש מדי, לא גבוה, לא נמוך. משהו כזה שמשתלב. זאת אומרת, בעצם שני הפירושים שראינו כרגע הם שני פירושים שאחד, בפירוש אחד, כמו הורים שקוראים לילד שלהם, אני יודע מה, משיח בן דוד. הם רוצים שהבן שלהם יהיה הטוב של הטוב, ויש כאלה שרוצים שיהיה ילד טוב, שישתלב וכולי. טוב, מה אני אגיד? כל אחד וכל הורה יש לו את השאיפות שלו. אנחנו רוצים שילדינו יהיו ילדים טובים, ממוצעים, לא פולטים מדי, לא זה, שיהיו בתוך עמנו הכי יושבים. טוב, בקיצור, אלה הם שתי התפיסות שמוצגות כאן, אבל לא עליהם אני באתי לדבר. באתי לדבר דווקא על שיטתו של שמואל. שמואל אומר, שימו לב היטב, מה זה זרע אנשים? זרע שמושך שני אנשים, אומן אינון, שאול ודוד. זאת אומרת, לתוך הביטוי של הבקשה של הישועה האישית,
זרע אנשים שביקשה, זרע ביקשה ילד, מה החז"ל מכניסים, מה שמואל, כן, האמורה, מכניס לתוך דבריה של חנה, שהיא רוצה שהזרע הזה שלה ימשך שני אנשים, דהיינו שהגאולה הפרטית שלה תהיה גם ישועתו הלאומית של כנסת ישראל, תכונן את מלכות ישראל. עכשיו זה נשמע לנו פירוש כל כך רחוק מן הפשט לפעמים, אבל אני רוצה להכניס אתכם למעבדה של חז"ל, לרגע. ברור לכם מאיפה חז"ל לקחו את הרעיון הזה, זה לא המצאה. חז"ל לקחו את הרעיון הזה מתוך הכתובים עצמם, כשהם רואים שכשחנה מבקשת את הבן, היא לא רוצה שישאר בבית, היא רוצה שהוא יצא לעבוד ולהיות אישיות ציבורית, לשאת על שכמו את המסע הציבורי לכל החיים, והשאירו להשם כל הימים. ואנחנו רואים שבתוך תפילתה, כשהיא מודה, היא מבקשת, ייתן עוז למלכו וירם כרם שחו. כשחז"ל מחברים את הנקודות האלה ובאים לבקשתה את הזרע, הם מבינים שהיא לא רק מבקשת זרע, היא מבקשת גם משהו לאומי, משהו לכלל ישראל. ונדמה לי שזאת הנקודה המרכזית שכל כך חשוב לראות בדברים האלה. וכבר למדנו ויש לנו בונוס אחד, עוד לא ענינו לשאלות שלנו בכלל, אבל בונוס אחד יש לנו, דברים שחז"ל לימדו אותנו. לעולם נשתף אין יש נפשי בעדי ציבור. בכל תפילותינו, כך תקנו לנו קדמוננו, כל התפילות שלנו הן בלשון רבים. כל אחד יש לו מסע ותיק של בקשות ושל צרות ושל רצונות ושל שאיפות ושל תקוות, כל אחד מאיתנו. אבל דווקא לקראת הימים הנוראים המתרגשים עלינו, אנחנו מצווים ללכת בדרכה של חנה ולשים לנגד עינינו לא רק את צרכינו האישיים, את בעיותינו האישיות, את תקוותינו ושאיפותינו, אלא לשים לנגד עינינו גם את עם ישראל, עם ישראל כולו, עם ישראל בארץ, עם ישראל בתפוצות. ואתם יודעים שאנחנו לא נמצאים בימים פשוטים, בשנה מאוד לא פשוטה שעברה עלינו, עם הרבה קיטור, הרבה שנאה, יש אולי, אני לא יודע בכלל, אין לי שום מושג, אולי שביבים של תקווה, של משהו שהררי השנאה, לפחות, עוד אי אפשר לדעת, אנחנו נמצאים ממש ממש בתחילת הדרך, ואני חושב שבראש שנה זה ימים טובים, ראש שנה, עשרתם בתשובה ביום הכיפורים, זה ימים טובים להתפלל, להתפלל על עם ישראל, שנזכה שמשהו מכל המחיצות האלה שקמו וגבו בחודשים האחרונים, שמשהו בזה ייפול ונשוב קצת לדבר זה עם זה, להקשיב זה לזה, לשמוע זה את זה. טוב, זאת נקודה, זה בונוס קטן שהבחנו תוך כדי הדברים, אבל זו לא שם מרכז שאיפתנו, אנחנו הולכים להתקדם. ובכן, מוריי ורבותיי, לאחר שהגענו אל השלב הזה, אני מבקש כרגע להבין, כן? להיכנס סוף סוף לתוך דבריה של חנה עצמם, עד עכשיו עברנו מסביב, מה יש, כן? לתוך דבריה של חנה ולראות מה הם התכנים, מה היא כן אומרת בפועל. וכדי להגיע לשם, אני רוצה לומר כך. דיברנו עד כה על כך שבעצם יש פה שני מוקדים שאנחנו דנים בהם. המוקד אחד הוא ישועה פרטית, אישה, הכרה, מבקשת בן. מבקשת זרע. זה סיפור אחד. סיפור שני הוא סיפור של עם שכבר כמה וכמה שנים, מאות שנים, לא מתפקד במלוא יכולתו, במלוא הכיתו, במלוא התפוקה שלו. אלה הן שתי המשימות שקיימות כאן. שתי המשימות האלה מחוברות כאן בפרק שלפנינו. הפסוק הראשון עוסק בשאלה הראשונה, הפסוק האחרון עוסק בשאלה השנייה. בתפר יש לנו איזה מסה פילוסופית שעוד מעט נגיע אליה. אבל, מוריי ורבותיי, יש לסוגיה הראשונה פרק יהודי בתנ"ך שעוסק בסוגיה הראשונה. ויש לסוגיה השנייה פרק יהודי בתנ"ך שעוסק בסוגיה השנייה. פרקנו, זה של תפילת חנה, הוא פרק שעוסק בשתי הסוגיות כיחד. והמכנה המשותף לשלושת הפרקים, גם לזה שלנו, גם לזה שעוסק בישועה הפרטית, בסוגיה הראשונה של אישה הכרה שמבקשת זרע, וגם לזה שעוסק בישועה הלאומית של ייתן עוז למלכו וירם קרן משיחו, בשלושת הפרקים
יש שלושה מרכיבים קריטיים שנמצאים בשלושתם, ועליהם אני רוצה לעבוד. קודם כל נגיד את הפרקים. אמרנו כבר, הפרק שלנו, שמואל א', פרק ב', עשרת הפסוקים הראשונים שלי. בסדר? זה היה. שתיים, הפרק הראשון מן העלה, שאנחנו אומרים, הללויה, הללויה, עבדי השם, נמצא לפניכם במספר 7. תשימו לב אתם לפסוק האחרון, מוכר לכולנו, אנחנו לא תמיד שמים לב לפרשנות הפשוטה שלו. מושיבי עקרת הבית, אם הבנים שמחה, הללויה. הקדוש ברוך הוא לוקח אישה שיושבת עקרה בביתה והופך אותה להיות אם הבנים שמחה, ועל כך הללויה. אני עושה בדיוק סיפורה של חנה. והזיקה בין הפרק הזה לפרק של תפילת חנה, אני לא צריך להתאמץ, אתם רואים, נכון? להגיד לכם, משפילים לראות בשמיים בארץ, מקימים מאף ארדן, משפעות ירים אביון, לא שאירים נדבים, נדבי אמו. ממש פסוקים זהים לחלוטין, תראו, המקבילות זועקות, אין צורך במאמץ. אחד. הפרק הלאומי הוא כמובן, כאן הפרק הלאומי, או פסקה הלאומית בתוך תפילת חנה, היא פסקה של תפילה. ייתן עוז למרכו, ירם, קרן משיחו, זה משהו שהיא בקשת שיקרה. אבל הדברים האלה, אותה תפילה גם התממשה. והתממשה, והקדוש ברוך הוא נתן עוז למרכו, והרים קרן משיחו. בדמות מלכנו, דוד. ודוד בסוף ימיו, גם שר שירה גדולה, וידבר דוד להשם את כל דברי השירה הזאת ביום הציל השם אותו מקו כל עוזר ומקו שאול, ודי ללכת עכשיו רק לפסוק האחרון, וגם הוא נמצא אצלכם בסוף העמוד, רק לפסוק האחרון כדי להתכתב עם הפסוק הזה שלנו, מגדול ישועות או מגדיל, לא משנה כרגע, גם על זה יש דרשות שלמות, לא עכשיו, מגדול ישועות מלכו ועושה חסד עם שיחו לדוד וזרוע לעולם. הנה המלך והנה המשיח, מלכו ומשיחו, כבר הקדוש הוא כבר הגדיל לשעות מלכו ועשה חסד ומשיחו, ומה דוד מבקש? פליז, שימשך לדוד וזרוע לעולם, שלא יעצר, שלא ייתקע, שהדבר הזה שכבר התחיל, המהלך הזה של נתת עוז למלכך, הרמת קרן משיחך, כן? לדוד וזרוע עוד עולם. אז אנחנו רואים כאן את הדברים האלה, ועכשיו מה שנותן לנו רק להראות ולראות את שלושת המרכיבים שהזמן אומר שאני צריך לסיים, אבל אנחנו ניקח עוד 5 דקות, נדמה לי שהמרצה הבא עוד לא הגיע, אז בכלל זה ודאי יותר טוב, אז אני אקח עוד 5 דקות כדי לגשת, אלה 5 דקות הכי קריטיות, בסדר? אז בואו תקשיבו. כשאני מסתכל לפסוקים האלה, מה יש לנו? בואו ניקח, נסתכל עכשיו רק על תפילת חנה, בסדר? שיעורי בית, תעשו את העבודה הזאת גם מול 2 הפרקים האחרים, תמצאו את שלושת המרכיבים האלה שאני אדבר עליהם עכשיו בתפילת חנה, תמצאו אותם בשלושת הפרקים. מה יש לנו כאן? הדבר הראשון, אין קדוש כאדוני כי אין בלדיך ואין צור כאלוקינו. הדבר הראשון, הקדוש ברוך הוא אין כמוהו. הוא הטוב ביותר, המושלם ביותר. אין קדוש, ואין צור כאלוקינו. בסדר? זה הדבר הראשון. קודם כל שהקדוש ברוך הוא פתוק. 1. 2. האמירה השנייה. אל תרבו תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם כי אין דעות השם ולא נתקנו אמירות. כאן חנה פונה לכל מיני אנשים שמדברים גבוהה גבוהה. מה פירוש שמדברים גבוהה גבוהה? הם לוקחים את הקדוש ברוך הוא ואומרים כן, אין כמוהו. אגב, גם הפילוסופיה הקדומה הבינה כך והייתה מוכנה לקבל את הנקודה הזאת. מה שהיא לא הייתה מוכנה לקבל, שהקדוש ברוך הוא מעורב במה שקורה בהוויה. גבוה, מעל גבוה. אין. מדברים גבוה גבוה, לוקחים את הקדוש ברוך הוא, מגביהים אותו ומנתקים אותו מן המציאות, כן? הקדוש ברוך הוא לא יודע מה קורה בעולם, זה לא העסק שלו. קטן מדי בשבילו, בשבילי, להתעסק עם מה שקורה בעולם. וחנה אומרת להם, כן? אל תדברו, תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם. אתם טוענים שהשם לא יודע מה קורה בעולם, כי אל דעות השם ולא בבד נתקנו עלילות. הוא מתכנן את כל עלילות העולם. כי הקדוש ברוך הוא, וכאן אני לוקח מפרק אחר, מפרק קופת ג' בתהילים, זה שזה, הקדוש ברוך הוא אמנם המקביעי לשבת, אבל בצד זה שמקביעי לשבת הוא גם משפילי לראות בשמיים ובארץ. הוא יורד לפרטי הפרטים. והנה קשת גיבורים חטים ונחשבים אז מוחי שבעים בלחם נזכר ורעבים חדלו הקרה ילדה שבה רבת בנים אומללה ממית ומחיה מוריד שאול ויעל משפיל מרומם
כן? את כל זה עושה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא רק בורא העולם, לא רק אין קדוש כשם ואין בלתך, אלא אותו הקדוש ברוך הוא שהוא כל כך גבוה, כל כך מרומם, הוא יורד אל תוך המציאות, מנהיג את העולם. וכמובן הדבר האחרון הוא אותה ישועה שהיא מתפללת אליה, או שהיא מודה עליה, תלוי עכשיו לאיזה כיוון אנחנו הולכים, או אם על העבר היא מודה על רחב פי, על אויביי, שמחתי לישועתך, או יחדתו מריביו, ירין נפשי ארץ, ייתן עוז למלכו, ירם קרן משהו. שלושה נושאים. מלכות השם, מציאות השם שאין לידה שום מציאות שיכולה להחשב מציאות על ידו. השכחת השם בעולם, וישועת השם. מוריי ורבותיי, שלושת הנושאים האלה, שלושת הנקודות האלה, הן מלכויות, זיכרונות ושופרות. פירוש הדברים, שזכויות ביוצרים, לאידאה הזאת, לרעיון הזה, של ההשקפה הפילוסופית של הקיום האנושי בעולם, בנויה על שלושת הצרעות האלה, של מלכויות, זיכרונות ושופרות, זכויות היוצרים לחנה. לא סתם לקחו את חנה. חנה היא היוצרת הראשונה של ההשקפה הזאת. וחז"ל לקחו את הרעיון הזה, את האידאה הזאת של מלכויות, זיכרונות ושופרות, מן הפרק הזה בחנה, מעשרת הפסוקים האלה. עשרת הפסוקים עם תשע הזכרות. כשחז"ל רוצים להגיד ש... לתת מה שנקרא קרדיטים לחנה, אז הם עושים את זה באמצעות קביעה תשע ברכות עם כל זה התסבוכת שזה יוצא. אבל תשע ברכות כנגד תשע הזכרות כדי להגיד את הנקודה הזאת. מלכויות, כפי שאנחנו אומרים, אני ראשון ואני אחרון, אבל עדיין אלוקים, זה ברכת מלכויות, זה מה שאנחנו אומרים ברכת מלכויות. אנחנו מבטאים את מלכות השם בעולם. אבל אותה מלכות השם בעולם באה לידי ביטוי בכך שהוא גם מעורב במה שקורה בעולם, ולכן אנחנו אומרים בברכת זיכרונות, אתה זוכר כל מעשה עולם, ופוקד כל יצורי קדם, בפניך נגלו כל תעלומות, והמון נסתרות שמבראשית, מראשית כזאת אתה, אתה מפנים אותה, גילית זיכרון ליום ראשון, כי חוק ישראל ובת יעקב, המדינות האלה בו יאמר, איזו לחרב, איזו לשלום, ובריות בו יפקד ולהזכירם לחיים ולמוות, מי לא נפקד כיום הזה, וכולי וכולי. זה זיכרונות. זה השם הוריש, מעשיר, משפיל, אף מרומם, השם ממית ומחיה. להזכירם לחיים ולמוות. ואדם שחי בתודעה שהשם הוא מלכו של עולם, והשם הוא מנהל ומנהיג את עולמו, מנהל את העולם ומנהיג את עולמו, כן? מי שחי בתודעה כזאת גם זוכה לישועתו. ברגע שאדם חי לפני השם בתוך התודעה הזאת, זאת ישועת השם. וברכת שופרות, כל כולה אינה אלא ישועה. נסביר את הדברים בתמצית. בברכת שופרות שלנו, יש לנו מוזכרים שני שופרות. בברכת שופרות. השופר הראשון, שופר של ויהי כל השופר הולך לחזק מאוד, משה ידבר ואלוהים יעננו בקול, שופר של מעמד הר סיני. והשופר השני הוא, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, באו העובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. שני השופרות האלה בעצם אומרים דבר אחד. קודם כל שופר, צריך לדעת, שופר זה הופעת השם בעולם. החצוצות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. קחו את הפרק, פרק מ"ז בתהילים, שאומרים אותו שבע פעמים לפני תקיעת השופר, בסדר? זמרו לאלוקים זמרו, זמרו אלוקים זמרו, כי מלך כל הארץ אלוקים זמרו מסכים וכולי. כל מה שיש בפרק הזה בעצם, כשהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא קודשו ומופיע בעולם, אז עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר. זו תופעת השם בעולם. והשם מופיע בעולם לתת תורה. לתת תורה שהיא המתכון לקיומו של עולם. תורה היא זאת שמורה למציאות, לאנשים שחיים במציאות, את הדרך כיצד אפשר להתקיים לפני השם, בלי שחס ושלום הקדוש ברוך הוא יצטרך להסתיר פניו, כפי שנקרא בפרשת וילך, בעוד שבוע וחצי נקרא בפרשת וילך, ואנוכי אסתיר את פניו ביום ההוא, וזה יקרה בגלל שיבוא יום ואנשים יעזבו את דרך התורה ולא ילכו בדרך התורה.
התורה, אם כן, היא הגואלת, היא זאת שמנכיחה את הקדוש ברוך הוא בעולם, וכשהקדוש ברוך הוא נמצא בעולם, זוהי המציאות של הגאולה הגדולה. וכמובן, שופר של גאולה, והיה בו יבוא יתקע בשופר גדול, באו עובדים, כשהשם מופיע לעולם, להחריט את הרשע. וכאן אני מזכיר מה שהזכרנו קודם, את הפסוקים במלאכי, פרק ג', הנבואה האחרונה בתנ״ך, זה מהפטרת שבת הגדול, היה, הנה היום בא פועל קטנור, והיו כל זדים, כל עשר שעה קש, וכו' וכו', ושם, הנה הנוכחי שולח לכם את אליה הנביא, יפנה בו יום השם הגדול והנורא, כן? השיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, הנקודה הזאת של ישועת השם היא מהות ברכת שופרות. אם כן, נזכור כולנו שיוצרה, או יוצרתה ביתר דיוק, של תפילת מוסר של ראש השנה, הם, היא חנה. אנשי כנסת הגדולה לקחו את האידאה הזאת של חנה שכתובה בשפת המקרא והפכו אותה לתפילה, ואנחנו מקבלים אותה תפילה נוראת הוד שיש לנו, ואני חושב שהיא התפילה הכי משמעותית, כך שחז"ל כבר נתנו קרדיטים לחנה על זה שתפילות כל השנה למדנו, הלכתה כבר בתה, הלכות גדולות למדנו מחנה. היום אנחנו נמצאנו למדים שגם התפילה הנשגבה ביותר שיש לנו במחזור התפילות שלנו, גם לה מגיע זכויות אצלי לחנה. חנה היא לא רק אם של תפילות ישראל, חנה היא גם אמא של מלכות. אני יודע שאני גונב קצת את התואר הזה מאישה אחרת שזכתה לתואר הזה, כידוע רות זכתה להיות אמא של מלכות, אבל אנחנו לא נבין את זה כיוון שרות היא אמו הביולוגית או אמא הביולוגית של המלכות בישראל. חנה היא אמא הרוחנית של המלכות בישראל, כי בזכות תפילתה ייתן עוז למלכו וירם קרן לשמו, זכינו שהיא הקימה זרע שמשך שני אנשים וכונן את מלכות ישראל, ואנחנו נמשיך להתפלל לגדול ישועות מלכו ועושה חסד ושמו לדוד וזרוע עד עולם. שנה טובה, שבוע.